אומר לרב, לא נכון, אין אלוהים. עכשיו, אם מישהו מבין מה זה אלוהים, אלוהים פירושו הראשון בשרשרת, אבל הראשון בשרשרת הוא מחוץ לכל הדברים, אם הוא מחוץ לכל הדברים, אז הוא כלום. אז להגיד שאין אלוהים, זה נכון. מה זה אין אלוהים? אלוהים הוא לא ישנו, הוא לא בתוך זמן ומקום. להגיד שאין אלוהים, אז אנחנו לאן אנחנו קוראים אלוהים. אתה יכול להגיד שהוא הכי ישנו שיש. בסדר, בסדר, בסדר. אני אבל בא להגיד שכשאומרים אין אלוהים, זה לא פוגם בקיומו של אלוהים, כי אלוהים הוא אין. לא על זה, זה לא מעניין כזה. לא, אני מסביר לך שזה אותו דבר, אבל... הבנתי, אבל אני חשבתי, אני מנסה, כאילו, תמיד... מה שבאתי להגיד לך, שאם היית מבין מה זה מהות, אם היית מבין מה זה מהות, אז היית מבין שלהגיד אין מהות, זה בדיוק כמו להגיד שהמהות היא אין. זה מה שאמרתי, אני ניסיתי להביא לך בדימוי. אבל אתה יכול להגיד כל דבר שזה, כל דבר שתגיד... לא, לא נכון. להגיד אין צורה, זה לא כמו להגיד, זה לא, יש הבדל בין יש שולחן לאין שולחן. אבל אין הבדל בין יש מהות לאין מהות. כי המהות עצמה היא אין. כן, אבל יש שולחן, יש שולחן ואין שולחן, אם אתה לוקח את זה, יש שולחן. אוקיי. או אין שולחן, אם אתה לוקח את היש שולחן. שולחן בצורה מוגדרת. באופן אחד, באופן יחיד, לקחת אותו עד הסוף, יש שולחן. בקצה, או שניקח את זה עד הסוף, אם אתה תתקבל לי, יש שולחן באופן מלא, אז אותו דבר כמו כל דבר. כאילו כל דבר, אם תיקח אותו עד הסוף, לא משנה מה, כל צורה, היא תיקח אותך אותו מקום. אוקיי, אז... ולכן כשאתה אומר לי, יש שולחן, אין שולחן... בוא נחזור לשאלה שלך. מה השאלה הייתה? יפה, אז בוא נחזור לשאלה, אז אתה בזה אחת מהבעיות, או היתרונות, שאתה לא זוכר מה הייתה השאלה. זה יתרון וחיסרון. אבל בוא נחזור עכשיו לשאלה. אתה שאלת למה מי שאומר אין מהות, זה כמו, הוא בעצם אומר שהמהות היא אין. כן, אני רוצה להביא את הלוגיקה שיש. אז אני אסביר, אז בספר כתוב עוד משהו, כתוב, כשבן אדם אומר אין מהות, מה הוא בעצם בא להגיד? יש צורה. יש, אני אומר שיש צורה פלוס מהות. צורה, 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 המהות היא בסוף בזמן מקום, הגענו לכלום. עכשיו יש יכול בן אדם להגיד לא נכון, אין לזה מהות. נכון. עכשיו, כשהוא אומר אין לזה מהות, הוא אומר משהו לא נכון. כשהוא אומר אין לזה מהות, פירושו שהוא מסכים שיש עוד משהו חוץ מזה. נכון. ואם יש עוד משהו חוץ מזה, זה אומר שזה לא סך כל הדברים, והשני שלו הוא לא סך כל הדברים. אתה אומר מהות זה סך כל הדברים? מהות פירושו סך כל הדברים. עכשיו, תראה, אפשר להגיד שאין מהות אם יש רק דבר אחד. כאן הוא לא צריך מהות, הוא המהות. נכון. תבין, אפשר להגיד יש רק דבר אחד, ואין לו מהות, הוא המהות. אבל אם יש יותר מדבר אחד, ויש עוד דבר, אז לא יכול להיות שאין מהות. מה זה מהות? מהות פירושו הכוח שמניע את. ההוויה של. הכוח שמניע את. בסדר? אבל יש פה הנחה. הקיום של. אבל יש פה, זה אחד הפרט שגם כדיקתי לעצמי. אני מניח שאם יש שני עצמים, יש משהו שמניע אותם, שיש קשר מחד מחייב, האם באמת מחויב קשר ביניהם? כשאמרת יש שני עצמים, אז היש הוא המהות של שני העצמים. אמרת יש שני עצמים, כן. אז מהותם היא שהם עצמים ושהם ישנם. כשאתה אומר יש שולחן, זה שניים. יש, אתה יודע מה יש? שולחן, כיסא. אז המהות זה היש. למה המהות זה היש? לא, כי זה כאילו מהות פירושו יכול להיות קיים בלי הצורה. זאת אומרת, יש פה שולחן, פירושו יש פה משהו. מה מחייב את הדבר להיות? לא, לא, לא מה מחייב. על מה הדבר נשען? מה הוא? מה הוא? לא, הוא לא מחייב אותו להיות. הוא כזה, אבל הוא לא מחייב, לא משנה, הוא לא מחייב אותו להיות. למה? אתה אומר, יש פה שולחן. אוקיי. אז יש לנו יש. כן. יכול להיות במקום אחר. נכון. תראה, יש במקום, יש בחוץ כיסא, יש בחוץ שולחן, יש פה כיסא, יש פה שולחן. עכשיו תסתכל, יש שולחן, מה שאפשר לצאת זה יש כיסא. יש שולחן, יש כיסא. עכשיו, יש פה כיסא, יש פה שולחן. כאילו קודם כל יש, פה, כאילו עוד מכנה משותף, כאילו זה צמצום. יש צמצום אחד, פה צמצום שני, כיסא צמצום שלישי. עכשיו, תוריד את הצמצום, עדיין יש את הפה. תוריד את הצמצום, עדיין יש את היש. אוקיי? תוריד את היש, אין. קיבלנו אין.
לא, אם תוריד את היש, הגעת למקום שאין הבדל בין יש להם. עכשיו, רגע, עכשיו, מה זאת אומרת מהות עכשיו? כשאתה אומר, הרעיון הוא שכשאתה חושב על משהו, אז אם אתה חושב רק עליו, אז באמת אין מהות, אין שום דבר, אבל אז זה גם כן כלום. נכון. אבל אם אתה חושב על משהו, ואתה מבין מהו, זאת אומרת שאתה חושב על עוד משהו נוסף. אוקיי. אז אם אתה חושב על משהו ועל עוד משהו נוסף, אז אתה תבדוק שאתה תמיד חווה שיש משהו שתוחם אותם. אוקיי. אתה לא יכול לחשוב על משהו ועל עוד משהו נוסף, בלי לחשוב על משהו שתוחם אותם. לא שמעתי, משהו שמחייב את הדבר. לא, מה זה? אני אסביר לך מה פירוש המילה מחייב. מחייב פירושו שהוא מאלץ אותו להיות. הוא לא מאלץ אותו להיות. לא, אז לא לזה. לא, אז אתה צריך לשים לב, כי מחייב זה פירושו. לא, מחייב זה אומר שבלעדיו לא קיים. מאפשר. לא, זה שונה, מחייב ומאפשר. עכשיו אני להגיד מחייב. לא, אבל תשים לב. אני מבין, אוקיי, בסדר, לא. טוב, לא, אני צריך לדייק. לא, בסדר, לפי ההגדרה שלי. כי אז אתה כבר מוסיף פירוש. יכול להיות שהוא גם מחייב אותו. אבל לא יודעים מה הוא מחייב אותו, אנחנו יודעים שהוא מהווה אותו. לא, בלעדיו הוא לא קיים. להגיד, כל דבר שאתה אומר, אם אתה לא חושב שהוא סך כל הדברים, אז בעצם אמרת שני דברים. תראה, היה אחד שאמר, אני חושב משמע אני קיים. אוקיי. אבל מה היה לו, אבל מה לא מדויק בזה? כי אני חושב, פירושו, אם אני חושב, משמע אני קיים. אבל אם אני קיים, פירושו שיש משהו שהוא לא אני, ופירושו שיש משהו שהוא שנינו. את זה אני מבין. לא, אתה לא מבין, עוד פעם. להגיד על משהו שהוא קיים, ולהבין מהו, מזה אתה גוזר כמה מסקנות. אחד, שיש משהו שהוא, אחד זה שהוא קיים, שתיים שיש משהו קיים בנוסף עליו, שלוש שיש משהו שמקיף אותו. תראה שאתה במוח שלך לא יכול לדמיין משהו בלי לדמיין משהו נוסף, ושאתה לא יכול לדמיין משהו פלוס משהו נוסף בלי לדמיין משהו שתוחם אותם. אתה לא מסוגל. כמו שאתה מבין שאם אתה חושב רק על משהו אחד אז אתה לא יודע שום דבר, אפילו לא אותו. אם אתה חושב רק על שולחן, אז אתה לא יכול לדעת שום דבר, אפילו לא מה זה שולחן. אוקיי, זה... יפה. עכשיו, אז אתה מבין שאם אני מבין מה זה שולחן, אני בטוח שאני מבין עוד משהו. אז אם אתה מבין משהו לשולחן ומבין עוד משהו, אתה גם תמיד מבין שיש